הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה לגבי הכוח שמניע את המציאות. האם הכוח הזה טוב או רע? וכמובן שאני מדבר על אלוהים, או בסוגריים היקום, הגורל, המזל, או כל אחד שיקרא לזה איך שהוא רוצה. השאלה היא, הכוח שמניע את היקום, טוב או רע? ולאו דווקא הכוח, אפילו אפשר לקרוא לזה הסיבה הראשונה שמניעה את כל התהליכים. האם היא סיבה טובה או לא? התכלית הסופית שאליה מגיעים כל התהליכים, האם היא תכלית טובה? כן או לא? ובעצם לכל שאלה יש כמה תשובות, ועכשיו ניתן את כל השלוש אפשרויות. התשובה הראשונה היא שהכוח שמניע את העולם הוא לא טוב ולא רע. למה הגיוני לומר שהוא לא טוב ולא רע? כי מאחר שממנו יוצא הטוב והרע, זאת אומרת שהוא נמצא במקום שלפני הטוב והרע. אם יש לנו בעולם גם טוב וגם רע, ממילא זה אומר שהכוח שמניע את העולם הוא לא טוב ולא רע. אפשר להגיד שהוא, יש כמה, יש, בעקרון יש ארבע אפשרות. אפשרות אחת זה להגיד שהוא טוב, אפשרות אחת זה להגיד שהוא רע, אפשרות אחת זה להגיד שהוא לא טוב והוא לא רע, אפשרות אחת זה להגיד שהוא גם טוב וגם רע. אז ככה, האפשרות הראשונה, מה שהתחלנו להגיד, זה שהוא לא טוב ולא רע. למה? כי ממנו יוצא הטוב והרע, אז הוא במקום שאין טוב ורע, הוא לפני הגדרת הטוב והרע, אז הוא לא טוב ולא רע. האפשרות השנייה שאפשר לומר, זה מאחר שממנו יוצא הטוב והרע, לכן הוא גם טוב וגם רע. הוא גם טוב וגם רע, ממנו יוצא גם טוב וגם רע, אז הוא גם טוב וגם רע, כי ברמת הישות שלו יש את הפוטנציאל של הטוב ואת הפוטנציאל של הרע. אפשר להגיד שהם לא נפרדים, אפשר להגיד שהם אחד, אבל אפשר להגיד שהוא גם טוב וגם רע בו זמנית. עכשיו, מצד האמת, לומר שהוא גם טוב וגם רע, ולומר שהוא לא טוב והוא לא רע, זה בעצם אותו דבר. כי בעצם ברגע שאמרנו שהוא גם טוב ב-100% וגם רע ב-100%, בו זמנית זה בעצם אמרנו שהוא לא טוב ולא רע. בעצם, כי להגיד שהוא טוב זה להגיד שהוא לא רע, להגיד שהוא רע זה להגיד שהוא לא טוב. אם אמרנו שהוא גם טוב והוא גם רע בו זמנית, זה בעצם אמרנו שהוא לא טוב והוא לא רע. זה בעצם כיוון אחד. עכשיו יש את שני הכיוונים הנוספים. כיוון אחד זה להגיד שהוא רע, רק רע, וכיוון אחר זה להגיד שהוא רק טוב. עכשיו, במה זה תלוי? אם נאמר שכל מה שישנו זה רק רע, אז במילה זה אומר שמי שעושה את הכל הוא רק רע. הגיוני, כי יש לנו התמשכות מרע לרע. עכשיו, אם אנחנו נחקור את המציאות, אנחנו נראה שכל מה שיש במציאות זה רע. למה כל מה שיש במציאות זה רע? למה כל מה שיש במציאות זה רע? כי כל דבר שהוא ישנו הוא בעצם נפרד משאר הדברים. ומאחר שהוא נפרד משאר הדברים, ממילא אין לו שלמות, ואם אין לו שלמות אז הוא רע. זאת אומרת, אין בעולם אפילו דבר אחד שיש לו שלמות. אין בעולם שום דבר שיש לו שלמות. כל מה שיש בעולם יש בו רע, יש בו חיסרון. כל דבר שיש בעולם יש בו חיסרון. למה יש בו חיסרון? כי מעצם קיומו, כישות נפרדת, ממילא זה אומר שיש לו חיסרון. אם יש לו חיסרון אז הוא רע, ואז ממילא זה אומר שכל מה שיש בעולם זה רע. אז מה הגאון אומר? שמה, אם כל מה שיש בעולם זה רע, אז מאיפה זה בא? זה בא ממקום שגם הוא רע. ועכשיו ישאל השואל ויאמר, רגע, מי אמר אולי כל מה שיש בעולם זה רע, וזה בא ממקום שבו אין טוב או רע, במקום שבו יש רק טוב. אולי יש מקום שיש בו רק טוב שמנו יוצא רע, למרות שזה לא כל כך הגיוני, כי אם יש רק טוב איך יצא רע? כאילו, אם יש רע, זה אומר שבשורש חייב להיות רע. עכשיו, אפשר לומר שבשורש יש גם טוב וגם רע, ויוצא ממנו רק רע. אפשר לומר שבשורש אין טוב ורע מוגדר, אבל יוצא ממנו רק רע. בהנחה שנאמר שהעולם הוא רק רע, אם נאמר שהעולם הוא רק רע, אז יכול להיות כמה אפשרות. אפשרות אחת זה לומר שבשורש יש טוב ורע בבוא זמנית, לומר שאין טוב ורע, אבל חייב להיות גם משהו שקשור שם על הרע. לומר שהוא רק טוב ושיוצא ממנו רק רע, זה לא יכול להיות, כי זה כאילו נגד הגדרת הדבר. כי אם הרע יוצא ממשהו, זה אומר שיש את הפוטנציאל של הרע הזה גם בשורש. אז למה בכל זאת אני אומר שאם העולם רע, אז זה אומר שגם השורש הוא רע? כי מצד האמת, מאותה סיבה שאם נאמר שהעולם הוא רע בגלל שכל דבר יש בו נפרדות ואין בו שלמות, במילה זה אומר שגם השורש הוא רע. למה גם השורש הוא רע? כי גם השורש נפרד ממה שיצא ממנו. זאת אומרת, גם האין סוף הוא מוגבל. במה האין סוף הוא מוגבל? בכך שהוא לא סופי. למה גם מחויב המציאות הוא רק אפשרי המציאות? כי יש לו הפך, כי יש לו את האפשרי. האפשרי הוא ההפך של המחויב, אז גם מחויב הוא לא אפשרי. מה ההפך של הכלום? ההפך של הכלום זה היש. גם את הכלום אפשר להעלים. איך מעלים כלום? הופכים יש. הדבר הזה שהוא ישנו, בעצם זה שקיים משהו שהוא ישנו, בעצם זה אומר שבמציאות, באותה נקודה שיש את הישנו, אין את העינינו. במילה זה אומר שאפילו העינינו הוא לא מחויב המציאות. בכל מקרה, הרעיון הוא שאם נסתכל על המציאות מנקודת מבט שבה הכל נפרד,
ממילא זה אומר שכל מה שישנו רע וגם מה שאיננו רע וגם כל הביטוי של המציאות הוא רע וגם המקום השמן המגיע המציאות הכל רע אבל רק רע זאת אומרת בשורש זה לא טוב ורע זה רק רע כי אם אנחנו מסתכלים בנקודת מבט של הכל נפרד אז גם השורש נפרד ומה השורש נפרד? השורש נפרד מהדבר שממנו יצא שיצא ממנו זאת אומרת הוא נפרד כי השורש הוא לא הדבר עצמו הוא רק השורש של הדבר הסיבה הראשונה היא לא התוצאה, היא רק הסיבה. המסובב הוא לא הסיבה, הוא לא התוצאה, הוא רק המסובב, הוא רק הראשון. אז גם הוא נפרד, אז גם לא יש נפרדות, אז גם הוא רע. במהותו. ועכשיו ניתן את נקודת המבט ההפוכה, שהיא שהכל זה בכלל טוב מוחלט. וגם השורש טוב וגם הכל טוב. ואיך אנחנו נגיע לכיוון הזה? אם בן אדם יתבונן על הדברים, הוא יראה שמנקודת מבט מסוימת הכל אחד. וכאשר הכל אחד... זה אומר שכל הביטויים נכללים בשורשם, שכל אפשרי המציאות נכלל במחויב המציאות, שכל הבריאה נכללת בבורא, שכל הביטויים של ההוויה נכללים בהוויה, שכל הזמן נכלל במעל הזמן, באין זמן, באין מקום, באחדות. עכשיו, אם אנחנו אומרים שהבורא, לצורך העניין נדבר בבורא ונברא, אם אנחנו אומרים שהבורא נפרד מהבריאה, אז הבריאה זה סיירה, כי היא נפרדת מהבורא, ומצד אמת גם הבורא זה רע. למה הבורא זה רע? כי הוא נפרד מהבריאה. שניהם מצומצמים. הבורא הוא לא הבריאה, והבריאה לא הבורא. שניהם רעים, הכל רע במוחלט. ובגלל שהבורא הוא נפרד מהבריאה והוא רע, לכן יצא ממנו בריאה, שגם היא רע, כי נפרדה ממנו, אז גם זה רע. מצד שני, אם אנחנו מסתכל על זה מצד של האחדות שהבריאה והבורא הם אחד, אז זה אומר שהבריאה היא טוב מוחלט, וגם הבורא הוא טוב מוחלט, כי כאשר הבורא והבריאה הם מוחדים, אז במילה הכל זה טוב מוחלט. ואז אפשר לומר שהבורא הוא טוב שדרכו להיטיב. כי הטוב דרכו להיטיב, שאומרים טוב דרכו להיטיב, ולאו דווקא הבורא, הכוונה הכוח שמניע את הכל, או הדבר שממנו נוצר הכל, הדבר שממנו מתהווה הכל, גם אם זה לא ישות בעלת מודעות, אבל הדבר שממנו מתהווה הכל, האם הוא טוב או רע, בהנחה שנגדיר אותו כטוב ורע. אז הרעיון של טוב דרכו להיטיב הוא שגוי מפרספקטיבה מסוימת, כי עצם זה שהוא עושה פעולה והוא נפרד מהדבר והוא נפרד מהכוח שאליו הוא מטיב והוא נפרד ממקבלי ההטבה, עצם זה שהוא טוב זה רע, עצם זה שהוא טוב זה בכלל רע. למה? כי זה צמצום. להגיד על מישהו שהוא טוב זה בעצם רע. למה? כי צמצמנו אותו. כל הגדרה היא רעה, כי צמצמת את הדבר. זאת אומרת, כל הקונספט של טוב דרכו להיטיב הוא שגוי. למה הוא שגוי? כי אם הוא מטיב, אז בעצם יש צמצום, ויש צמצום, אז זה רע. ההטבה היא פעולה רעה. הבריאה היא פעולה רעה. הגדרת הישות העצמית כישות טובה זה גם דבר רע. יחד עם זאת, מתי טוב דרכו להיטיב? מתי זה נכון? כאשר מבינים שהטוב וההטבה שלו, וזה שנותן לו את ההטבה, וזה שמקבל את ההטבה, וההפך של ההטבה, והרע והטוב והכל אחד, אז אפשר לומר שטוב דרכו להיטיב. ואז זה גם טוב אמיתי, זה לא טוב ורע. שאומרים טוב דרכו להיטיב, לא מתכוונים להגיד מצד האמת. לא הכוונה שטוב דרכו להיטיב בטוב שיש בעולם. כי לא נכון, טוב דרכו להיטיב גם דרך הרע שיש בעולם. טוב דרכו לעשות רע, וטוב דרכו לעשות טוב, וטוב דרכו לעשות רע. טוב דרכו להיטיב מהפרספקטיבה שבה יש אחדות בין הטוב לרע, ולאחדות של הטוב והרע אנחנו קוראים טוב. זאת אומרת, כאשר אחדות הטוב והרע נקרא טוב, אז טוב דרכו להיטיב. דהיינו, אז הישות הבלתי מוגדרת טוב ורע דרכה להיטיב בכך שהיא בוראת עוד ישויות, בכך שהיא מהווה עוד ישויות נוספות שגם בהן אין נפרדות בין טוב לרע. זאת אומרת, אם יש נפרדות בין טוב לרע, ויש נפרדות בין הבורא לבין הבריאה, בין הכוח שמטיב לזה שמקבל את הטבע, אז זה הכל רע. גם הוא רע כי הוא מצומצם, כי הוא לא מקבלי ההטבע, וגם מקבלי ההטבע מצומצמים, וגם הם רעים, כי הם לא אלה שנותנים את הטבע לכולם רע. אבל אם נאמר ש... זאת אומרת, אם אנחנו מגדירים טוב דרכו להיטיב, וכשאנחנו אומרים את המילה טוב, אנחנו בעצם מתכוונים להפך של הרע, אז הטוב דרכו להיטיב זה שיטות מוחלטת. כי איזה שהוא טוב זה עצמו רע, כי צמצמת אותו, הגבלת אותו. אבל אם אנחנו מתכוונים שטוב דרכו להיטיב, כשאנחנו רואים את טוב דרכו להיטיב, אנחנו מדברים בעצם על טוב שפירושו שאין הבדל בין טוב לרע, ומי אמר שזה טוב זה שאלה אחרת, כי אולי שאין הבדל בין טוב לרע זה רע בכלל, מי אמר שזה טוב? אבל בהנחה שמתכוונים שטוב דרכו להיטיב, הכוונה, הפרספקטיבה שבה אין הבדל בין טוב לרע, אז שייך לומר טוב דרכו להיטיב, כי אז טוב פירושו הישות שהיא לא טובה ולא רעה, זה נקרא טוב,
דרכו להיטיב, הכוונה שדרכו לעשות דבר שהוא לא טוב ולא רע, שזה נקרא טוב, ולכן טוב דרכו להיטיב. ואני אחדד את זה עוד דבר. בשורש של המציאות, יש פה שני צדדים. קודם אמרתי שגם מחויב המציאות הוא רק אפשרי המציאות, למה? כי יש לו הפך. גם מחויב הוא רק אפשרי, כי יש לו הפך, אפשר לשלול את קיומו. עכשיו נגיד הפוך. גם אפשרי המציאות מצד אמת ומחויב המציאות, כי מצד אמת אפשרי המציאות ומחויב המציאות זה שני צדדים שונים של אותו מטבע. אפשרי ומחויב זה בכלל אותו דבר, היש והאין זה בכלל אותו דבר, ולכן גם האין סוף לא מוגבל לכאורה. מה המגבלה של האין סוף? למה האין סוף הוא מוגבל? כי הוא אין סוף, הוא לא סוף, הוא מוגבל, הוא לא סופי, זאת אומרת שהוא אישות מוגבלת. וגם הסוף הוא מוגבל, למה הוא מוגבל? כי הוא לא אין סוף. אבל מצד האמת, הסוף והאין סוף הם אחד, וכאשר האין סוף, וכאשר הסוף והאין סוף הם אחד, אז אומר השניהם לא מוגבלים, ואז ורק אז טוב דרכו רק להיטיב, כי כאשר הכל מחובר והכל אחד, אז אומר לה יש רק טוב, אם יש רק טוב אז טוב דרכו להיטיב. דהיינו יש אין סוף ישויות אין סופיות בו זמנית. זאת אומרת, כי זה דבר לא הגיוני, איך יכול להיות שיש אין סוף ישויות, אין סופיות בו זמנית? מצד ההיגיון, לא יכולה בכלל להיות ישות אין סופית. זאת אומרת, אם קיים, לא רק שלא יכול להיות אין סוף ישויות, אין סופיות בו זמנית, גם לא יכולה להיות ישות אחת אין סופית כאשר קיימות ישויות סופיות. כי אם קיימת ישות סופית, נמלה זה אומר שהאין סוף לא ממלא את כל, לא ממלא את כל המציאות. כי אם קיים עוד דבר חוץ מהאין סוף, במילה זה אומר שהאין סוף הוא לא אין סופי, כי יש עוד משהו חוץ ממנו. הוא לא אין סופי, הוא לא אין סופי בצורה אין סופית, הוא לא אין סופי בצורה מוחלטת. כי אם יש עוד משהו שהוא לא הוא, אז הוא לא אין סופי בצורה מוחלטת. ועכשיו אני אומר שזה הכל, ואז זה מצב מאוד גרוע, כי אז, מאחר שיש גם אותנו וגם את ההוויה, מאחר שיש גם את הנפרדות וגם את האחדות, אז אם הם נפרדים, אז במילה שניהם מצומצמים, כי האין סוף הוא לא אין סופי בצורה אין סופית, כי יש עוד ישויות. והישויות המצומצמות גם הן לא אינסופיות, כי יש ישות אינסופית שהיא לא הם. אבל מהצד של האחדות שבו הכל אחד, מהצד הזה יש אינסוף ישויות אינסופיות. איך זה יכול להיות? זו שאלה אחרת. אבל מצד האמת יש אינסוף ישויות אינסופיות, כי כל ישות, למרות שהיא נדמת כאפשרי המציאות, למרות שהיא נדמת כמצומצמת, אף על פי כן מצד האמת היא מחויבת המציאות, כי האחדות והנפרדות זה בכלל אחד. וכאשר יש אינסוף ישויות אין סופיות, בלתי מוגבלות בצורה מוחלטת, ושמר אין סופיות, הכוונה שהן אין סופיות באמת, זאת אומרת שהן גם סופיות וגם לא סופיות. כי אם נגיד על משהו שהוא רק אין סופי, הגבלנו אותו. כשאני אומר על משהו שהוא אין סוף, אני מתכוון לומר שהוא גם אין סופי וגם סופי בו זמני, דהיינו אין סוף. למרות שמצד האמת גם זה מגבלה, כי הגבלת אותו להיות מה שהוא, אבל זה כבר עניין אחר. אבל בהנחה שאנחנו אומרים שהוא בלתי מוגבל, בלתי מוגדר, בצורה מוחלטת, שאפילו לומר שהוא בלתי מוגבל זה לא נכון, כי גם זה מגביל אותו. אז מהפרספקטיבה הזאת יש אין סוף ישויות אינסופיות, ואז טוב דרכו להיטיב. ונסכם, יש ארבע אפשרויות. אחד, זה שהבורא הוא לא טוב ולא רע. אחד, שהוא גם טוב וגם רע, שזה בעצם אותו דבר. שתיים, זה לומר שהכל רע, שכל מה שיש רע ואז ממילא גם הבורא הוא רע, כי שניהם מצומצמים. העולם הוא רע כי הוא לא הבורא, הבורא הוא רע כי הוא לא העולם, שניהם יש להם חיסרון. והאפשרות הנוספת, הרביעית, שבשורש של הדברים הכל אחד, וכאשר הכל אחד, אז גם הבריאה היא הבורא, וגם הבורא הוא הבריאה, והכל אחד מוחלט, ואז ורק אז יש חיים טובים באמת, ושיהיה לכולם המשך יום טוב, אינסופי, באמת בשלום.